זכותי המלאה על דמוקרטיה! זכותי המלאה להיכנס, אני רוצה לראות! אני רוצה לראות את הבני זונה והכלבים האלה, כן? שערו את אבא שלי ואתה עוד נותן לנו להיכנס, כן? שומר על הנשמה, שאני לא אקרא אותם, זה מה שאתה עושה? כן? בואו תצאו, מה אתם עכשיו כמו עכברים בדיוק? בואו! חתיכת פחדנים! תצאו החוצה, לא כמו עכברים! אני לא מבינה! אתה שומר על אבא שלי! בואו! אתה שומר על אבא שלי! אם אבא שלי אבא, כן, אתה שומר על אבא שלי! אתה שומר על אבא שלי! אתה שומר על אבא שלי! בואו תצאו! בואו! אומרים להם, מבוא, אבל לא